הנה אנחנו מגיעים לאזור צובויה, שזה כמו רובע עתיק, אולד סיטי מה שנקרא, עם הרבה מאוד תרבות והיסטוריה. ופה ממוקם בעצם הדוז'ו של המורה שלנו, שיש לו היסטוריה מאוד ארוכה. הנה הכניסה לדוז'ו. שורת המקיוארות. וכך נראה הדוז'ו מבפנים. פה אתם יכולים לראות רשימה של כל התלמידים הבכירים בדוז'ו במשך השנים. תמונות עתיקות. וזה השומן. תעודות ותמונות עתיקות. כמו שאתם יכולים לראות, זה דוז'ו מאוד מאוד ישן, עם הרבה מאוד היסטוריה. כלים לחיזוק גוף. זוהי הגינה של הדוז'ו. אבנים מאוד מאוד ישנות, מאוד עתיקות.